אז קוראים לי אריאל נבון, אני גר בצפון, בן 29, אב לארבעה, נולדה לי תינוקת לפני חודש, ברוך השם, תודה רבה. אני מורה, אני מחנך במשרד החינוך, מחנך כיתה ו', תוך כדי סטודנט לתואר שני באוניברסיטת בר אילן, בלשון. כל הסיבות להיות בלחץ ובעומס ולא למצוא זמן לשום דבר, אבל אני בהחלט, בהחלט מוצא זמן לטראבלור. קודם כל, אני לא מדגים את הסוכן המרוויח ביותר, או מהשורה של המרוויחים הגדולים. אני חושב שאני בעצם פשוט שעשה את הפעולות הנכונות, ומגיע לרווחים מכובדים מאוד. אני הגעתי לפה במטרה, עם משכורת של מורה, אני הגעתי במטרה להוסיף לי עוד איזה 1,000-2,000 שקל בחודש. אמרתי לאשתי, בערב של הוובינר שהייתי, ישבנו ביחד, אמרתי, תקשיב, זה מה שאני צריך. 1,000-2,000 שקל, אני מבסוט. בחודש האחרון הרווחתי כבר 6,000 שקל. ממחירות, מה שמקסים בעסק הזה. רגע, זה 6,000 שקלים שעשית בנוסף להכנסה הרגילה, קבועה שיש לך כשכיר? כן, אני בעצם מורה עם משכורת כפולה בחודש האחרון. מדהים. כמה שעות בסך הכל כמורה, כולל השיחות עם ההורים, בדיקות מבחנים והכל והכל, כמה שעות בחודש או ביום, בוא נאמר, בממוצע אתה משקיע בהיותך מורה? אז 24/7, אי אפשר למדוד את זה. אוקיי, ובטראבלור אתה אומר כשעה. בשגרה רגילה, הלוואי שהייתי יכול יותר, אבל זה מה שאני מצליח להקצות לזה. אני אוהב מאוד את המקצוע שלי, אוהב מאוד את ההוראה, אוהב מאוד את התלמידים, אני לא אעזוב את זה באף מחיר, אבל בהחלט זה נותן לי רוגע נפשי לעשות את מה שאני אוהב בנחת, כי מורים הרבה פעמים עוזבים מקושי כלכלי, ואני יכול לעבוד בכיף בנחת מדהים. לעשות את מה שאני אוהב. אתה יכול להגשים את החלום שלך לחנך, ותוך כדי זה גם להסתכר בכבוד. מה שיפה בטראבלור זה שהבן אדם מחליט על מה הוא שם את הפוקוס. אני בשנה וארבעה חודשים כמעט בטראבלור, בחיים שלי לא הייתי בחול. בחיים לא הייתי בחול, בחיים לא הייתי... הייתי פעם אחת בנתב"ג, כשאח שלי חזר משליחות, באתי לבקר אותו, זה הכי קרוב שהייתי. אבל הרבה טסו לחול דרכי. עכשיו, ברגע שאני הכנסתי לטראבלור, אמרתי, טוב, רק תיירות פנים, אני לא יודע בחול שום דבר, הייתי חסר ביטחון, ועסקתי רק בתיירות פנים. לפני שלושה חודשים בערך, אמרתי לעצמי, טוב, הגיע הזמן לעסוק בחול, והתחלתי לעסוק בחול. וברגע שבן אדם מחליט מה הוא רוצה לעשות, במה הוא מתפקס, על מה הוא נותן את הכוח, הוא רואה את ההדרכות שקיימות, הוא עולה למסלול שקיים, הוא פשוט מתחיל לרוץ, הכל קיים, כל אחד מחליט מה הוא רוצה להתמקד, הוא פשוט אף, אין פה מה לחשוש, יש פה את כל התמיכה מדהימה, פשוט בכל כל תחום שתרצו להרוויח בו דרך טראבלו. מדהים, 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 1,000 תודות לך.